מיכל הסנובית, תזכרו את השם, יפה ומוכשרת, ממגנטת פנים ובקיצור היא מושלמת, אז קדימה מתחילים. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז בסרטון של היום אני הולכת לעשות לכם את אוסף המסכות שלי. אבל לפני שנתחיל בסרטון, תכתבו לי בתגובות למטה איזו מסכה אתם יותר מעדיפים, מסכה רב פעמית או מסכה חד פעמית. אוקיי, אז בואו נתחיל בסרטון. אז המסכה הראשונה זאת המסכה הזאת, אני אוהבת אותה כי תגידי לי, מה את עושה כאילו? מיכל הסנובית? סליחה, אני ממש לא סנובית כאילו, בשבילך אני מיכל המלכה. מלכה בחלומות שלך. ממי, למה את חושבת שאת יכולה ככה להשתלט על התוכנית שלי כאילו? רשום מיכל הסנובית פרק 3, לא מיכל הרגילה. מה זה משנה? לאן נעלמת כל הזמן הזה? הייתי בחופשה בטן גב בהוואי. מה, את רצינית? יש קורונה. מה זה קורונה כאילו? את צוחקת, נכון? לא כאילו. את צריכה להיזהר כי... להיזהר? למה, מי זאת הקורונה הזאת, אה? מי חושבת שהיא ככה תאם עלייך? חושבת שהיא איזה גברת? וואלה, היא לא מכירה אותי, אני אראה לה מה זה, אני המלכה השולטת כאן כאילו. זה לא בן אדם, זה נגיף. אז בסדר. רגע, מה כאילו? כן, מה ששמעת. מעכשיו שאת בחוץ, שימי מסכה. יואו, מסכנים אנשים. למה? כי מעכשיו הם לא יוכלו לראות את הפנים היפות שלי, כאילו. תאמיני לי שזה הדבר האחרון שהם ירצו לראות. סליחה, כפרה? סתם, נראה לך את מושלמת. אני יודעת. אז איפה את עושה את הסגר? מה זאת אומרת סגר? יש סגר עכשיו. מה זה אומר כאילו? שאסור לצאת מהבית. מה? למה כאילו? בגלל הקורונה. אני הבנתי מה את עושה כאילו. חסר לך צפיות ביוטיוב, אז התחלת לעשות מתיחות כדי להקים לתחייה את הערוץ המת שלך. סליחה? את עושה עליי מתיחה ביוטיוב. את חושבת שתצליחי לעבוד עליי? כאילו? לא ולא. איפה המצלמות הנסתרות, אה? אני יודעת שזאת מתיחה. איפה זה? איפה הכבאת אותן? מיכל הסנובית. איפה זה? אני יודעת שזה כאן איפשהו. מיכל הסנובית. תודי שזאת מתיחה כאילו. מיכל הסנובית, זאת לא מתיחה, אני בכלל לא עושה מתיחות בערוץ שלי, זה לא הקטע שלי. אבל זה יביא לך צפיות כאילו. מה אכפת לי? אני לא עושה תוכן שאני לא אוהבת. אומייגאד, אז רגע, באמת יש סגר. כאילו... זה בדיוק מה שאמרתי לפני שנייה. כאילו, אז אפשר אולי לישון אצלך בסגר? אני אצטרך לשאול את ניקיטה. חבר שלך, הופה, יאללה, מתי חתונה? יואו, נמאס לי ששואלים אותי את השאלה הזאת. אוי, שתנחתי כפרה, כאילו את חושבת את מינימום קיילי ג'נר. וואלה, אף אחד לא מעניין אותו החיים שלך, כאילו. אז מה תגידי למי שצופה בערוץ ולוגים שלי? יש לך עוד ערוץ, כאילו? בוקר טוב. איפה? קישור בתיבת מידע למטה. איך את אוהבת לקדם את עצמך, איף? אל תרשמו לערוץ שלה, הוא מזעזע. את אפילו לא צפית בו. אני גם לא רוצה לצפות בו, כאילו. רגע, שנייה. אנחנו לא בחדר שלך, בבית של ההורים. נכון, טוב ששמת לב, לא מזמן עברתי לגור עם ניקיטה בדירה משלנו. מה? אומייגאד, איזה כיף כאילו! אז רגע, איפה עברתם לגור ביחד? מעניין, חשבתי שלפני שנייה אמרת שהחיים שלי לא מעניינים אותך. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? אוי, כאילו תרגי, זה לא מעניין אותי כאילו. אבל אם תצלמי ולוגים של מעבר דירה, אז אולי אני אצפה. צילמתי כבר ואני עדיין מצלמת בערוץ ולוגים שלי שאמרת שהוא מזעזע. בסדר, אל תצעקי עליי, מאמי. אני לא צעקתי.
בסדר, לא צעקת כמו שאני לא בן אדם צנוע. את באמת לא בן אדם צנוע. סליחה? אני הבן אדם הכי צנוע בעולם, כאילו? כולי לב אחד גדול. אני פשוט מושלמת, כאילו. אני יפה, אני חכמה, אני מצחיקה, אני חמודה. בקיצור, צנועה. כן, כפרה? יש בעיות? תאכלי קוביות. מה, חזרנו לגן? טוב, טוב. כאילו, מה זה? צבעת את השיער לכחול? לא, זה תוספות כחולות. תראי בערוץ ולוגים שלי שעשיתי צמות. וואי, די לקדם את עצמך, כאילו. בסדר, בסדר. בכל מקרה, כאילו, הצמות יפות לך. או, תודה. מאמי, אל תתרגלי שאני מחמיאה לך, כאילו. ולך באמת ממש יפה טלטלים. מה את משחקת אותה, כאילו? אני זאת את, אחרי שהורדת את הצמות וניהו לך טלטלים. כאילו, באמת, אני סך הכל דמות שאת אמצאת, וכל הקטעים שאני עכשיו מצלמת, אני מצלמת אותם ישר אחרי שאת צילמת את הקטעים של מיכל הרגילה. אז אל תתחילי להחמיא לעצמך, מאמי. וואלה, צודקת. אז איפה את חוגגת את ראש השנה, כאילו? מה זאת אומרת איפה? בבית, בגלל הסגר. אז תזמינו אותי להיות איתכם בסגר, פליז, כאילו. את לא צריכה את האישור של ניקיטה, כאילו. את אישה ואת מחליטה, כאילו. קצת גרל פאוור. מה הקשר? זו צריכה להיות החלטה של שנינו. בסופו של דבר הבית הזה גם שלי וגם שלו. אני לא יכולה ככה להחליט על דעת עצמי. חכי, אני אתקשר אליו, נראה מה הוא יגיד. היוש ניקיטוש, מה קורה? תגיד, אני יכולה לארח את מיכל הסנובית אצלנו בסגר? כן. אוקיי. בסדר, הבנתי. טוב, ביי. נו, מה הוא אמר? שפעם אחרונה שאני מדברת על עצמי בגוף שלישי ושאת בכלל לא בן אדם אמיתי. אבל הוא אמר כן, כאילו? הוא אמר... נו? כן. יש! אומייגאד, חיים שלי, ניקיטה, איך אני אוהבת אותו, בא לי להתחתן איתו, אהבה שלי בלב. חמודה, תרגי, הוא שלי. בוא נתחלק בו, כאילו. לא. אבל אני במילא לא אמיתית, כאילו. וואי, זאת השיחה הכי מוזרה שניהלתי עם עצמי אי פעם. נראה לי שאני שותה יותר מדי קפה קר לאחרונה. האמת שכן, כפרה. הקפאין עלה לך לראש, כאילו. טוב, תודה רבה, מיכל הסנובית. שוב פעם הרסת לי את הסרטון. כולה רציתי לעשות סרטון שאני מציגה את המסכות שלי, ושוב, את באה והורסת לי דברים, אז כאילו, אני לא מבינה, מה את רוצה מהחיים שלי? פשוט... אופי מפה. מה זה אופי? וואלה, נשמה, תרגי כאילו ומהר. חוץ מזה, אל תדאגי, כי וואלה, אף אחד לא מעניין אותו האוסף מסכות שלך. איך את תמיד יודעת לפרגן, לפרגן, לפרגן. מאמי, זאת במילא התוכנית שלי כאילו ולא שלך. נכון, נכון, את צודקת. הנה, קחי, הבמה שלך, בבקשה. תודה באמת. סוף סוף כאילו, טוב שלא, הרסת לי כבר את כל הפרק. בסדר, אבל לפחות תסיימי את הסרטון, שתרגישי שעשית משהו בפרק הזה. באמת שזה הפרק הכי גרוע שעשיתי מכל הפרקים שהיו בתוכנית שלי, כאילו. לדעתי דווקא לא, את יודעת מה? יותר מזה. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה של הפלייליסט של כל הפרקים שהיו בסדרה. אתם תקבעו איזה פרק הכי טוב לדעתכם. אומייגאד, ויש לי עוד רעיון. בא לי לעשות את מה שאת תמיד אומרת, כאילו. אם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו בתגובות למטה, תפוח בדבש. יפה, מיכל הסנובית, אין עלייך. אני יודעת. ואם נהניתם מהסרטון, נשמח שתרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה סרטון חדש. כאילו. וואו, איזה אלופה. אני יודעת. ואם אהבתם את הסרטון, אז מה אכפת לכם לפרגן בלייק? נו, קדימה, תעשו לייק לסרטון, אנחנו ממש השקענו, באמת, עשו לייק, קדימה. תרגי, מיכל הסנובית, לא צריך לצעוק עליהם. מי שרוצה, שייתן לייק, לא צריך להכריח אותם.
אבל נמאס לי כאילו שלא מעריכים את העבודה הקשה שלי, כאילו. את לא עושה כלום אבל, אני זאת שכתבתי, צילמתי וערכתי את הסרטון הזה. לא דיברתי על זה בכלל, כאילו. אז על מה? דיברתי על זה שקשה להיות מושלמת, כאילו. מה? את לא יודעת מה זה, אבל אני חווה את זה כל יום, כאילו. את יודעת כמה זה קשה להיות מושלמת? למה נוצרתי מושלמת? למה? תגיד לי למה? טוב חברים, נראה לי שכאן אני אסיים את הסרטון הזה. אני מאחלת לכם שיהיה לכם חג שמח ושנה טובה ומתוקה, כאילו, בדיוק כמוני. כמובן שתפריעי לי באמצע. ביי יוש! Missing someone, love is all you want. Missing someone.